הנה, זה מה שאנחנו מסבירים. מה זה להיות אלוהים? להיות מודע לתודעה שחושבת אותך. להסתכל על בתוך החלום, להסתכל על החלום מנקודת המבט של מי שחושב אותך. אבל אז, אם אתה אלוהים באמת, אין לך חשיבה. אם אתה אלוהים באמת, אין לך תודעה. אם אתה אלוהים באמת, אל תדבר בשם אלוהים באמת באופן מוחלט. אוקיי. אני אגיד אולי, לא יודע, מה אתה מתחיל להגיד לי משפטים איזה? לא, אולי. אם אלוהים, אולי אני יכול להגיד. אם אלוהים נמצא, אם אלוהים חושב, זה מה שאלוהים נמצא בנפרד. אם אלוהים בנפרד, זה לא אלוהים, גם נכון. לכן זה נקרא להיות אלוהים, לא להיות אלוהים האמיתי. מה אמרתי לקודם? שלהבין שאתה אלוהים זה לא הדבר הכי גבוה בעולם. כי מעל זה יש עוד אחד שזה אלוהים האמיתי, שזה מעל הכל. זה אני מדבר. בסדר, זה נכון. על הספר הזה הוא להיות רק לאלוהים? לא, לא, זה להיות אלוהים האמיתי. אבל אם אתה להיות... כתוב, במבוא כתוב שיש אלוהים ויש אלוהים אמיתי, ואתה אלוהים האמיתי. אבל יש פה בספר פרקים שמסבירים מי זה אלוהים ומי זה אלוהים האמיתי ומה ההבדל ביניהם. ואתה זה שלבים להגיע. נכון. טוב, קודם להיות אלוהים לחישה. קודם נמנה אותך לסמנכ"ל. קודם נמנה אותך לסמנכ"ל. אבל תהיה המנכ"ל. כן. כן, מה? אי אפשר לקפוץ? מה? אי אפשר לקפוץ ישר? אפשר. פשוט תרוץ יותר מהר. תראי, נגיד שאת צריכה...